אנו החתומים מטה. כל אחד ואחת, באופן אישי ובכאב לב, הגענו למסקנה, כי איננו מסוגלים להמשיך. בשעות הצהריים ולאחר שלא נענו לדרישותיהם, הגיעו נציגי ארגון המתמחים מרשם להגיש את מכתב ההתפטרות שעליו חתומים 2,590 מתמחות ומתמחים במחאה על המתווה שסוכם לקיצור התורנויות. בצער, גילינו כי מדובר בצעד קטן ואין הפנמה למצב הקשה שלנו במחלקות. הפרת את ההבטחות שלך לקיצור על כלל המתמחים, ללא יוצא כלל, ודבקת במהלך טנטן במקום באפשרות להביא הישג אמיתי. על פי המתווה שגובש, קיצור התורנויות יחל בשלב הראשון ב-2022 בעשרה בתי חולים בפריפריה, ברוב המחלקות, למעט במקצועות הכירורגיים. בבתי החולים הללו המתמחים יעבדו בתורנויות של עד 18 שעות. על פי התוכנית, קיצור התורנויות יורחב לכל הארץ בתוך 4 שנים. מה שהובטח לנו ומה שנלחמנו לנו במשך השנתיים האחרונות בלילה אחד פשוט השתנה. 10% מהמתמחים בישראל אולי צפויים להתחיל לעשות איזשהו קיצור תורנויות ראשוני, אבל אין פה שום ערובה למשהו שיקרה בהמשך, לא לכל שאר המתמחים בישראל. מכתב ההתפטרות של 2,590 המתמחים שהובא היום ללשכת הבריאות בתל אביב הוא בעיקר הצהרת כוונות, שכן לא השר ולא המשרד הם המעסיקים הישירים של המתמחים, אלא בתי החולים. במרשם מסבירים שהמתמחים חותמים גם על מכתבי התפטרות אישיים שיוגשו להנהלות בתי החולים בתחילת השבוע. ברורה לי המצוקה. יחד עם זאת, אני אישית סבור שזה לא נכון לעזוב את החולים גם כשהמאבק מוצדק לטעמם. אך למרות מילות הביקורת על המתמחים המתפטרים, גם בקרב חלק ממנהלי בתי החולים מסכימים שהמתווה שסוכם אינו מספיק, אך שמחים על הצעד הראשוני. קיצור התורנויות הוא בהחלט מבורך. המתווה שהוצע הוא מתווה שהוא שלב ראשון בלבד וחלקי בלבד, ודורש תוספת תקינה משמעותית הרבה יותר מאשר ניתנה על פניו לטובת התהליך, וכן תוספת תקציב. בפוסט שפרסם היום בעמוד הפייסבוק שלו כתב שר הבריאות, גם אני הייתי רוצה מאוד לעשות את זה במכה אחת בכל הארץ, אבל זה לא אפשרי, פשוט כי אין מספיק רופאים שימלאו את התורנויות החסרות. זה מה שקורה לאחר 20 שנים של הזנחה וייבוש המערכת, שנים שבהן הממשלות תמנו את הראש בחול והתעלמו מהבעיה. זה שאנחנו היום לא אוהבים את המטופלים שלנו, כי מכריחים אותנו לעבוד בצורה כל כך פוגענית, זה לא תקין. חייבים לתקן את זה, היה צריך לתקן את זה לפני עשור. וגם עם הגשת מכתבי ההתפטרות היום היא עודנה סמלית, לא ניתן להתעלם מהעובדה שאף גורם רשמי ממשרד הבריאות לא הסכים לקבל לידיו את המכתבים, והמתמחים נאלצו להותיר אותם על ובפתח דלת הלשכה. לצערי, אפילו ההתפטרות הזאת תהיה כל כך מבוזה. אני מתנצלת בפני אחיי ואחיותיי, המתמחות והמתמחים, שהקריירה שלכם, 15 שנות קריירה, הולכת להיות מושארת כאן על הרצפה בכניסה למשרד הבריאות ולא מוגשת, עם כל הכבוד הראוי לה, לידיים של השר.